בפרק הקודם סקרנו את תהליך צמיחתן של שתי הממלכות העבריות, ממלכת ישראל בצפון וממלכת יהודה בדרום. לאחר מכן עקבנו אחר צמיחתה של האימפריה האשורית העוצמתית במזרח, וחזינו בחורבן ממלכת ישראל בשנת 720 לפני הספירה, ובגלות 10 השבטים שמעולם לא שבו. יהודה נותרה לבדה. אחז, מלך יהודה, נותר כמלך וסל הנאמן לאשור ומעלה לה מס. מדיניות זהירה זו של כניעה ונאמנות היא שהצילה את יהודה מחורבן בידי האימפריה. לאחר מות אחז עלה לשלטון ביהודה בנו חזקיהו. בתקופתם של אחז וחזקיהו השתלבה יהודה במערכת הכלכלית של אשור, ובעקבות זאת נקרא התפתחות משמעותית בכלכלה, במסחר ובמנהל של הממלכה הקטנה. בנוסף, קבוצות מישראל החרבה היגרו והתיישבו ביהודה ובבירתה, וכך חוותה העיר ירושלים התרחבות חסרת תקדים, וגדלה לפחות פי 5. במקרא מתוארת רפורמה דתית מקיפה שערך חזקיהו. במסגרתה עקר את נקודות הפולחן שהתקיימו ברחבי יהודה, וביסס את מעמדה של ירושלים כמרכז הפולחן היחיד לאל אחד. מהלך זה העצים את מעמדה הדתי והפוליטי של ירושלים, ודחק את עבודת האלילים שאפיינה את יהודה. עם זאת, המצב יחזור במהרה לקדמותו. בשנת 705 לפני הספירה, עקב מותו הפתאומי של סרגון השני מלך אשור, חרג חזקיהו ממדיניות החוץ הזהירה בה נקטה יהודה עד אז. הוא ביצר את ערי יהודה ואת ירושלים, ויחד עם קואליציה אזורית פתח במרד כנגד האימפריה האשורית. 4 שנים לאחר מכן, בשנת 701 לפני הספירה, ערך סנחריב מלך אשור, בנו של סרגון, מסע צבאי לדיכוי המרד. הממלכות המורדות הוחרבו בזו אחר זו. כשהגיע סנחריב ליהודה, הוצר על עריה אחת, השמיד אותן והגלה רבים מתושביהן. לבסוף, צר סנחריב על ירושלים. אך למרבה הפלא, החורבן הצפוי לא התרחש. המצור נכשל, ירושלים ניצלה וסנחריב חזר לארצו. בעקבות זאת, החלה להתפתח בקרב העם תפיסה לפיה ירושלים, כעיר הנצח של אלוהים, מוגנת בכוח עליון ולעולם לא תיפול. עם זאת, מרד חזקיהו נותר כישלון עצום. מסע סנחריב המיט על יהודה חורבן כמעט מוחלט, והפך אותה לממלכה קטנה, חלשה ומדולדלת. יהודה שבה והשתעבדה לאשור כשהיא מעלה מיסים כבדים ונתונה תחת פיקוח הדוק. מעבר לכך, המיתוס שנבנה סביב נצחיותה של ירושלים הוא שבעתיד ימיט עליה אסון. 80 שנה לאחר מכן, בשנת 622 לפני הספירה, יזם יאושיהו מלך יהודה רפורמה דתית נרחבת, שהדהדה את הרפורמה שערך חזקיהו, אך הייתה משמעותית ממנה. על פי המסופר במקרא, יאושיהו הרס את מרכזי הפולחן ברחבי הארץ, ווידא כי כל עבודת האלוהים תיעשה אך ורק במקדש שבירושלים, על פי חוקי התורה. הייתה זו דחיפה חשובה לעבר גיבוש היהדות המונותאיסטית המושתתת על התורה כפי שמוכרת כיום. בתקופה זו החלה האימפריה האשורית להיחלש, והיא נדחקה על ידי ממלכת בבל שמרדה בה. בעקבות כך
נסוגה אשור ממרחב ארץ ישראל וסוריה, בעוד מצרים מילאה את הוואקום. כך, בתהליך מהיר בין 10 שנים דרמטיות, התרסקה האימפריה האשורית סופית. שתי המעצמות שנותרו שולטות במזרח הקדום, בבל ממזרח לנהר הפרת ומצרים ממערב לו, מצאו עצמן במאבק ישיר. בשנת 605 לפני הספירה, חצה נבוכדנצר מלך בבל את נהר הפרת במסע צבאי אדיר כנגד מצרים, ובתוך שנה השתלט על כל מרחב סוריה וארץ ישראל. עם סיום המסע הבבלי, יהודה, שזה עתה עברה מידיים אשוריות לידיים מצריות, השתעבדה כעת לבבל. כ3 שנים לאחר מכן, על רקע מהלומה קשה שהנחיתה מצרים על הבבלים, החליט יהויקים מלך יהודה למרוד באימפריה הבבלית. אך בשנת 597 לפני הספירה, כשעלה נבוכדנצר על ירושלים על מנת לדכא את המרד, גילה כי יהויקים מת, ובנו, יהויכין, מלך חף מעוון המרד, עלה במקומו לשלטון ביהודה. תפנית זו הצילה את ירושלים מחורבן. נבוכדנצר הסתפק בהגליה של המלך יהויכין ושל האליטה היהודאית. נבוכדנצר מינה את דודו של יהויכין, צדקיהו, למלך על יהודה. בשנים שלאחר מכן החל האזור לתסוס. האימפריה הבבלית עוד לא ביססה היטב את שלטונה במרחב, מצרים התחזקה וגילתה מעורבות גוברת מחוץ לגבולותיה, והמלכים האזוריים התכנסו על מנת לקשור קשרים כנגד בבל. בפגישות אלו השתתפה גם ממלכת יהודה. צדקיהו ושריו היו מלאי ביטחון עצמי, מתוך תפיסה ששלטון בית דוד, העיר ירושלים ובית המקדש הם חסינים ובלתי מנוצחים. תפיסה שצמחה מאז מסע סנחריב. אמונה זו עברה את עיניהם מפני המציאות. בשנת 588 לפני הספירה מרד צדקיהו מלך יהודה בבבל. בתגובה יצא נבוכדנצר למסע צבאי נגד ירושלים. המצור החל על פי המסורת ב10 בטבת, ולאחר כמעט שנתיים, בשנת 586 לפני הספירה, הובקעו חומות העיר. צדקיהו ניסה לנוס על נפשו, אך נלכד. הבבלים העלו באש את בתי ירושלים ואת ארמון המלכות, ובתשעה באב על פי המסורת שרפו והחריבו את בית המקדש. ממלכת יהודה, שהתקיימה מאות שנים והיוותה את ערש תרבותו של העם היהודי, חדלה מלהתקיים. נקודת שבר זו הטביעה חותם עמוק בתודעה הלאומית. חורבן ירושלים והמקדש מוטט את התפיסה כי העיר אינה יכולה להיחרב. מנגד, יש הסוברים כי השתרשה תפיסה דתית חדשה, לפיה אלוהים לא נמצא בירושלים או במקדש עצמו, אלא הוא מתקיים כישות אבסטרקטית שנמצאת בכל מקום. צדקיהו, מלך יהודה האחרון, הובא למשפט בפני נבוכדנצר, שציווה לשחוט את בניו לנגד עיניו ואז לעבר אותו. המראה האחרון שראה צדקיהו הוא קיצה של שושלת בית דוד. בית דוד ככוח שולט נעלם מעל בימת ההיסטוריה, אך הפך לרעיון תיאולוגי רב עוצמה. עד היום יהודים ממתינים לשובו של משיח בן דוד, שיביא עמו את הגאולה. נבוכדנצר הגלה לבבל חלק מתושבי ממלכת יהודה.
הדעות באשר להיקף ההגליה שונות. החל מהגישה המסורתית שנוטה לתאר הגליה המונית של העם, ועד גישה מחקרית הגורסת כי הבבלים הגלו באופן כירורגי את אוכלוסיית העיר ירושלים בלבד. יהודה הפכה לפחווה, כלומר יחידה מנהלית באימפריה הבבלית. השלטון הבבלי מינה למושל הפחווה את גדליה בן אחיקם, לשעבר שר בכיר בממלכת יהודה שנודע בגישתו המתונה והנאמנה לבבל. אך כעבור זמן קצר הוא נרצח על ידי יהודאי. בעקבות הרצח, יהודאים רבים עזבו את יהודה והיגרו למצרים ולארצות אחרות. יום הרצח נקבע ליום תענית, צום גדליה. בפרק הבא נתחכה אחר אנשי יהודה הגולים בבבל, נחזה בשיבתם לציון ונזכור את המהפכים שהתרחשו בתקופה זו בזהות ובאופי היהודי, שתוצאותיהם קיימים עד היום.